כאן אנשי מקצוע שכבר עובדים עם ארגונים, ויש מהצד השני ארגונים שזקוקים לשירותים ולמוצרים האלה. בואו נעשה את המאץ', בואו נעשה את החיבור ביניהם. מיזם של תקווה זה לעזור לעסקים מהעוטף, לקום על הרגליים, לחזור לעבוד, לחזור לשגרה. הרבה בעלי עסקים מהעוטף אמרו, אנחנו לא יודעים אם נוכל להחזיק בעסק, אנחנו לא יודעים אם יש לנו בכלל עתיד. כולם פונו מהבתים שלהם, למלונות, לאזורים אחרים, מעבר לחוסר ודאות של איפה הם ומשפחתם יהיו. בעצם אין להם אופק כלכלי. קראתי לחברי קהילה ואמרתי, בואו נעשה מעשה, בואו נעזור להם. כולנו עצרנו את העסקים שלנו ויצאנו לדרך. הקריאה לארגונים הייתה, בואו תנו בהם אמון, תרכשו עכשיו דברים שתצטרכו בלאו הכי בעתיד. וזה פשוט, התגובות היו דמעות של התרגשות ושמחה, שזקוקים להם, שמחכים להם. זה הרבה מעבר להכנסות. עבודה היא משקמת את הנפש, היא נותנת לנו סיבה טובה. בזכות אותם עסקאות, באמת הם מתחילים להתייצב. נולד פה מיזם מרגש שעובד, שמצליח, שנותן תקווה.